אני אתחיל בנושא שהוא מטריד אותנו, והוא זה הירי והוונדליזם. אלו התופעות מסכנות את ביטחונם, חייהם ושלוותם של תושבי העיר ובאיה. הנושא חוזר על עצמו. גם אני אבקר בתחנת המשטרה כדי ללמוד על הצרכים, על הבעיות, על איפה אנחנו יכולים לעזור ולחזק את השירות שהמשטרה נותנת כאן לתושבי העיר ולתושבי האזור. אני מאוד מאוד שמחתי מאוד חשוב דווקא שזה יתבטא במוקד רואה. אנחנו נתרשם עכשיו במה שהגענו אליו, אבל איך שאמרתי, הכלל זה אנחנו אמורים להגיע לכאן מבצעית ל10 מיליון שקל. נעשה הכפלה בהתחלה. אני מאמין שבתוכנית הרחבה שתצא, אז פתוח לפחות המוקד ישודרג. אז מזה אפשר לשדרג. עוד דבר? צריך לעשות, בואו נבין את זה, אוקיי? יש את מה שהיה ויש מה שאנחנו רוצים ללכת אליו. מה שהיה, המשרד גם הוא, כמו כל משרד ממשלתי, מחויב להליכים שוויוניים ומשפטיים וכו'. המשרד יקצה דרך עיר ללא אלימות תקציבים שאפשר היה להשתמש בהם למצלמות, לתוכניות בנייה, לכל מיני דברים. אבל הסכום חולק בהתאם למה שהיה אז למשרד לחלק ולפרמטרים המשפטיים שנקבעו מה כל רשות יכולה לעשות עם הכסף. היום באמצע שנה אף אחד לא יכול היום למעשה לבוא ולהוסיף סכום כסף שאין. אתה עמדם הידיים על הידיים באום אל-פחם. למה אתה אומר? אני אומר את זה. אנחנו לא מתנגדים את זה. בשביל לעצור מתנחלים שבאו, שרפו מסגד באום אל-פחם, לא צריך לבוא. אתה יכול לעצור אותם מהלשכה שלך. לבוא לאום אל-פחם בשביל לתפוס תמונה ולהגיד שלום, לא לזה התחלנו ולא לזה אנחנו... קודם כל, אתה צודק שצריך לעשות הכל כדי לתפוס את מי שביצע את הפשע ההוא, והביקור פה הוא בדיוק בשביל לחשוב ביחד. מבחינתנו לא נעשה שום דבר, תיק נסגר בלי לעשות שום דבר. הוא לא סתם בא להגיד לכם שלום. התיק לא נסגר עדיין, ואנחנו נמשיך לעשות הכל כדי למצוא את הפושעים שעשו את זה. ומה עם הנשק? איזה פושעים? מה עם הנשק? תגידו מראש שאתם לא רוצים להקשיב. מה להקשיב? תעשה כולאות. למה להקשיב? אני מנסה להסביר שאני באתי השר הגיע, הוא רוצה תן השר להגיד גם, הוא יתייחס גם לנשק, הכל בסדר. המטרה שלי בביקור כאן זה לוודא שאנחנו מחזקים כאן את שירותי המשטרה ושיהיה מספיק... לאיזה מטרה אתה מחזק את השירות של המשטרה? לאיזה מטרה? כדי לאסוף ולתפוס את הנשק הבלתי חוקי, כדי לטפל בתאונות הדרכים. עם כל הכבוד, עם כל הכבוד. כשמשטרת ישראל כבר קיבלו אותו אוקיי, מבחינת התקצוב מצא את אום אל-פחם אבל מוכנים. אנחנו הפסקנו את הפקחים לפני אתה עוד מעט בפוליטיקה.
מתוך דיבור